פרקי אבות, פרק ד', משנה כ"א, בסופה: הכבוד מוציא את האדם מן העולם. אדם צריך כבוד, אנחנו מתפללים בשבת, אנחנו בעזרת השם, שבוע הבא יהיה ראש חודש, ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא בשבת זו, שתיתן לנו חיים של עושר וכבוד. הרמב״ם גם אומר בפרק ב', אל תהיה רשע בפני עצמך, אל תחזיק את עצמך כפחות. כשאם תחזיק את עצמך כפחות, לא תהיה פחיתות שלא תעשן. אדם צריך לכבד את עצמו. צריך לדעת שהוא חשוב, אסור לו לאבד את החשיבות שלו. וזה אחד מהדברים החשובים. אחד מהדברים שאלה ששמרו את עצמם יותר, אלה שכיבדו את עצמם. בעולם התורה יש מושג, זה לא מכובד מספיק. לא מתאים לך. משתמשים במושג הכבוד, זה לא מתאים לך לעשות שטויות כאלה. מכבדים את האדם, מרוממים אותו, ועל ידי כך מחזקים אותו. הסבא מסלובודקה עבד הרבה מאוד בנקודה הזאת של הכבוד, שבן תורה צריך לכבד את עצמו. הוא דאג להם אפילו למלבושים מכובדים מאוד, היה לה לקנות איתם אפילו לפעמים חליפה כדי שיהיה מכובדת, שאדם יכבד את עצמו. הוא השתמש במידת הכבוד מאוד והצליח בזה. כל זמן שהרגשתי את עצמנו שאנחנו כלום, היה מצב קשה מאוד, הרבה מאוד הצטלטלו. אותו רגע שאנחנו הכנסנו את המושג של כבוד ובין תורת כבוד, השתנה את הדברים. חשוב מאוד שנדע, כבוד מזויף זה אסון. כבוד של אמיתי, כבוד עצמי, זה דבר חשוב. אנחנו רגילים להגיד את ההבדל בין שני הדברים. איך ההבדל? אם אדם אומר, אני מכובד, מגיע לי, שייתנו לי שלישי וכדומה, זה מוציא את האדם מן העולם. אם אדם אומר, אני מכובד, אני תלמיד חכם, אני זה, וזה מחייב אותי, ברור לדבר. יש הבדל, ההבדל אם אני מעריך את עצמי בתור שיש לי מעלות, זה מחייב אותי, או הפוך, אני אומר, מגיע לי. אם אני סבור שמגיע לי בגלל כל מיני דברים שאני חושב על עצמי, זה לא טוב, זה מוציא את האדם מן העולם, כי אז לא נותנים לו כבוד, הוא נפגע. כשאדם חושב שמגיע לו, זה לא טוב. אדם צריך להבין שכל המעלות שלו מחייבות אותו. לכן משה רבינו, שקראנו פרשת בעלותך, מאמין באמונה שלמה. כתוב שם בתורה שמשה האיש ענב מכל אדם אשר על פני אדמה, הוא נשאר ענב על פני כל האדמה. כתוב בתורה שהוא הכי ענב בעולם, הוא נשאר הכי ענב בעולם, אחרי שהוא יודע את זה. כתוב את זה בתורה, אז הוא יודע את זה. איך זה יכול להיות? כי הוא כל הזמן חושב כמה זה מחייב אותי, לא כמה מגיע לי, אלא כמה זה מחייב אותי. לכן חשוב פה לדעת, כשאנחנו מדברים על הכבוד מוציא את האדם מן העולם, זה לא מדברים על הכבוד האמיתי שאדם צריך לכבד את עצמו. מה שאדם צריך לכבד את עצמו זה חשוב מאוד, כי בלי זה, אם הוא אומר, אני לא שווה כלום, אז באמת הוא לא נזהר מכלום. אבל אם הוא אומר, אני שווה הרבה מאוד, אז הוא שומר על עצמו. אז זה מה שחשוב פה של לזכור. איך השמירה הסוד שלא הופכת להיות עבדות, איך עושים את זה? הגדר לא קל, בשביל זה אנחנו עובדים. תראה, אנחנו מלמדים את האדם, למשל, הגמרא אומרת, במסכת סנהדרין, הרב חיים שמואלביץ היה מלמד אותנו את הגמרא הזאת. הגמרא כתוב ככה: באים עדים, ואנחנו רוצים להיות בטוחים שעדים לשקרנים, אז אנחנו מזהירים אותם. אומרת הגמרא, איך נזהיר אותם? נזהיר אותם שמי שמעיד עדות שקר מביא רעב לעולם. אומרת הגמרא, זה לא יעשה עליהם השפעה. למה? הם אומרים, יש רעב בעולם, אבל אני מת, איש מקצוע, תמיד צריכים אותו, אז אני כבר אתפרנס איך שלא יהיה. אומרים לו שיש מגפה. הוא אומר לו, כל אחד יש את השנים שלו, זה לא יספיע עליו. הוא אומר לו, מביא לך מה לעולם? הוא אומר לו, כל כדור יש כתובת. מה כן אומרים לו? מי שמעיד שקר, זה ששכר אותך, מזלזל בך, לא זה אכפת לו. רואים מכאן שאנחנו משתמשים במידת הכבוד, נאמר לו, תדע לך, אגרא שקרא אגרא יזילי, אדם שנזכר בעדות שקר, הוא מבוזה בעיני מי ששכר אותו. אז זה ירתיע אותו. לאבד את הכבוד אדם לא רוצה. ירתיע אותו. וגם לכן אנחנו אומרים שמי שלא שומר על הכבוד שלו פסול לעדות. הגמרא אומרת, מי שאוכל בשוק דומה לכלב ופסול לעדות. למה הוא לא שומר על הכבוד שלו? אם הוא לא שומר על הכבוד שלו, אז הוא לא לעשות כל מיני דברים שלו.
אדם צריך לשמור על הכבוד שלו. אם הוא שומר על הכבוד שלו, אז זה מציל אותו. זה חשוב מאוד לדעת ששמירת הכבוד בצורה חיובית, אתה צודק שזה לא קל. אדם בקנות יכול לומר, מה שאני שומר את הכבוד שלי זה כבוד התורה, ולמעשה במקום אחר הוא מזלזל בעצמו, הוא חושב שזה אומר זה ענבה. לכן, איך אמר רב שמחה בונים בשיסקו, אמר דבר יפה. אדם צריך, למה השם ברא בשכל שלנו שני כיסים במכנסיים? למה החיית עושה שני כיסים במכנסיים? זאת אומרת, בכיס אחד צריך להיות פתקה בשבילי נברא העולם, בכיס השני צריך להיות פתקה אנוכי עפר ואפר. צריך להיות חכם, להוציא תמיד את הפתק הנכון. אנחנו בדרך כלל עושים הפוך. כשצריך ליצור בשבילי נברא העולם, אז אני אומר אנוכי עפר ואפר. כשצריך ליצור אנוכי עפר ואפר שפוגעים בי או כדומה, אז אני צריך בשבילי נברא העולם. זה מה שאומר, זו החוכמה הגדולה, להוציא תמיד את הפתק הנכון. זה לא פשוט, אני מסכים איתך, מאוד לא פשוט, אבל תזכור מה שהוא אמר, כי צריך להתרגל לדעת, אני חשוב, אני מכובד, אסור לי לזלזל בעצמי, זה לא שלי, הכבוד, זה לא שלי, זה הקדוש ברוך הוא נתן לי את הכבוד, אני צריך לשמור עליו, אסור לי לזלזל בו. אבל כבוד סתם, כשאדם לא נזהר, הוא רוצה את כבוד, רוצה כבוד, לא שהוא מרגיש שהוא מכובד, אלא הוא רוצה כבוד, כל מה שיש לו זה רק מה שאחרים נותנים לו כבוד. אתם יודעים לאן זה יכול להביא? יש אנשים שמתאבדים רק בגלל שהם חושבים שלך בעיתון יכתבו עליהם. עד כדי כך. שמחלה? כבוד, כן, כבוד. אבל כשאדם עושה שטויות, כדי שידברו עליו. המדרש נותן לזה משל. מה זה נקרא שטויות? אין לך את השור של המדרש. המדרש אומר ככה. שאלו את אילני הסרק, למה קולכם נשמע? כשיש רוח, אילני הסרק יש רוח, אילנות בהם קטנים יותר, אז הרוח שעוברת ביניהם לא עושה רעש כל כך גדול. אילנות הגדולים של סרק, שאלו את אילני הסרק, למה זה? אילנות פרי לא נשמע קולם, ואילנות אתם אומרים, הלוואי שישמעו את קולנו וירגישו בנו. אתה לא רואה ברחוב אנשים שרים מסכנים, שצועקים, הכל כדי לעשות רעש. אתה רואה לפעמים מכונית שיש שם מוזיקה רעשנית כזאת. הוא רוצה למשוך תשומת לב, כל כך רעב לכבוד שהוא רוצה למשוך תשומת לב על ידי השטות הזאת, שהוא עושה רעש גדול במכונית של המוזיקה כזאת, רעשנית. זה מה שחזר לנו, כשאדם מכובד, כבוד זה לשון כבד גם כן, הוא לא עושה דברים פזיזים, לא רוצה למשוך תשומת לב בצורה טיפשית וחיצונית. האחרים האלה עושים רעש, אתה לא רואה לפעמים אנשים מסכנים, בעיקר בחורים צעירים, שעוברים ברחוב צעקות. הם חושבים שימשכו תשומת לב גם בצורה מטופשת כזאת, שלמעשה זה גורם למזיזות, צועקים עליהם ומבזים אותם. אף על פי כן. שאלו פעם איזה אדם על תפקיד ציבורי, שלקח לעצמו תפקיד ציבורי. וכולם צוחקים עליו, לא עבור את שלקח לעצמו את התפקיד. מישהו שאלת, למה לקחת את התפקיד הזה? אתה אומר, בכבוד זה כלום? אתה מבין מה שקרה? מזלזלים הוא בגלל שלקח את התפקיד, והוא מאמין, כיוון שבכל זאת הוא תופס מקום. אני אסביר לכם משהו עמוק, משהו נעשה שהיה. אני הצטערתי, נעשה שהיה. הייתי באוטובוס, אחד מאנשי הצוות של האישי, של המוסד שעבדתי איתו, התעקש לשבת במזרח של האוטובוס, היה מיניבוס, היה מהם כמיזרח, צחקו עליו. אמרתי להם, חבר'ה, אתם לא מבינים את הנפש של האדם. האדם הזה אין לו תפקיד מכובד, אז הוא שומר בציפורניים, לפחות, לשבת במקום מכובד. אדם שמכובד לא צריך את זה, יש לו כבוד עצמי, אז הוא לא צריך את הכבוד החיצוני, אבל אדם הזה מסכן, אין לו תפקיד, הוא רק מגייס כספים או משהו כזה. אז הוא יושב במקום כזה, שזה לפחות מקום מכובד, להרגיש שיש לי... זאת אומרת, אנחנו רואים כמה חשוב הכבוד הזה לאדם, אבל עיקר הכבוד הוא שאדם מאמין בעצמו, שיש לו תפקיד. אלוקים ברא אותנו, סימן שיש לנו... משמעות לחיים. וזה אחד הדברים הכי חשובים שאני יודע, ומה שרצו לתאמר.
האדם צריך להאמין בעצמו כמו שהוא מאמין באלוקים. מה הכוונה? אם אלוקים ברא אותי, סימן שהקדוש ברוך הוא מחזיק ממני, אחרת אולי ברא אותי. זה נותן לאדם דחף לעשות, לחפש מה הוא באמת צריך לעשות, בשם מה הקדוש ברוך הוא הביא אותו לעולם. לכן הנושא של כבוד הוא לא פשוט, הוא דבר מאוד מאוד מרכזי בחיים שלנו. עד כדי כך שהנשמה נקראת כבוד. למען יזבח לכבוד ולא ידע. או אף כבודי ישכן לבטח. מה זה כבודי ישכן לבטח? מי זה כבודי ישכן לבטח? אומר נשמתך אם כאן ראיה שהנשמה נקראת כבוד, כי באמת, זה כבוד גדול לנשמה. אם אדם ידע לכבד את הנשמה שלו, הוא לא יחטא. כמה בן ידע אומר, תגיד לעצמך, אתה בן גדולים, אתה יודע, איך אתה יכול לבזות את עצמך? יוסף, איך הוא רצה להיפטר מאשת פוטיפר? אמר לה, הקדוש ברוך הוא רגיל לבקש קורבן במשפחה שלי. מה את רוצה, שאני אפסל? אני לא יראו לי את קורבן, אני לא רוצה להפסיד את המדרגה הזאת. אני רוצה להישאר במדרגה הזאת שאם הקדוש ברוך הוא יבחר אותי בקורבן, שאני אשאר קורבן. עוד פעם כבוד, שמר עליו. אפילו קרה, ובתנת בידיעם יש סיפור לא פשוט. אדם עמד להיקשב בחטא חמור. אבל זה שראה שאיתו להיקשב בחטא, ראה את הכבוד שיש לו. המתחם עם רב, עם תלמידים, אמר מה אני אפסיד את הכבוד שלו, ויזה את עצמו בצורה כזאת שאותו אדם נמנע מהחטא. רואים שהכבוד יכול לשמור גם כלפי אחרים. לפעמים הכבוד יכול לשמור גם כלפי אחרים. על כל פנים, הכבוד זה דבר, זה חומר. תשמעו, אני אתן לך דוגמה מאוד פשוטה. האטום זה או פצצת אטום או כור אטום משתתן חשמל. רוב העולם. זה הגדרה של כבוד. זה מצד אחד כור אטומי שעושה חשמל לכל העולם, מצד שני זה יכול להיות פצצה שהורסת את העולם. לכן הכבוד מוציא את האדם מן העולם, הכוונה הכבוד בצורה לא נכונה. עכשיו ככה, הוא היה אומר, הילודים למות והמתים להחיות. החיים לידון, לידע, להודיע לידע שהוא כל, הוא היוצר, הוא הבורא, הוא המבין, הוא הדיין, הוא העד, הוא בעתיד, הוא עתיד לנו. מה הוא מתכוון? מה, אנחנו יודעים את זה? מה הוא מתכוון? אדם צריך לדעת לחשוב ככה אני מבין. אתה צריך לדעת כל אחד שבסופו של דבר אנחנו מתים, צריך לנצל את החיים כי זה קצר. אפילו גוי אמר מילה יפה. מה הוא אמר? החיים כל כך קצרים, חבל שיהיו קטנים. נזהר שלא יהיו קטנים. החיים הם קצרים, נזהר שלא יהיו קטנים. נשתמש בהם רק לדברים כתובים. זה מה שאומר, הילדים למות, אבל צריך לדעת שהמוות זה לעשות. המתים לחיות, יש תחיית המתים, אתה צריך להכין את הכלים שתוכל לקום לתחיית המתים. איך אתה חכם לתחיית המתים? כשאתה עושה תורה וצור. אבל צריך גם לדעת, החיים לידון, צריכים גם לדעת שיש משפט לידון. גם לידע, להודיע, עוד דבר יש. מה עיקר העבודה שלנו? לדע ולהיוודע שום כאל, אנחנו צריכים להכיר את הגדלות הבורא יתברך וגם להודיע ולהיוודע. להודיע, לדע ולהודיע. אני לא יודע מה זה לדע ולהודיע, להיוודע כבר. להודיע אני מבין, לדע לעצמו או להודיע לאחרים, אבל מה זה להיוודע אני לא יודע. אני יודע מה הכוונה כאן ולהיוודע. עוד פעם, זאת אומרת, יש ידיעה קטנה ויש ידיעה מוחלטת, אולי זה הכוונה, שתי בחינות של ידיעה עצמית. אחרת אני לא יודע מה התוספת כאן מלהיוודע. שהוא כן, הוא היוצר, הוא הבורא, הוא המבין, הוא הדיין. הוא ברא את הכל. כל הבריאים נבראו בצורה, אז אנחנו אומרים, בחולים, כל הבריאים נבראו, כאילו אם היו שואלים אותם, היו מסכימים לברא בצורה שנבראו. הוא הדיין, הוא העד, הוא בעל הדין, הוא עתיד לדון, הוא הכל. זאת אומרת שאנחנו צריכים לדעת שום דבר לא נסתר ממנו ואנחנו צריכים לתת דין וחשבון לפניו. עכשיו הוא אומר, אבל צריך גם לדעת, ברוך הוא שאין לפניו, לא עוולה, לא שכחה, לא משוא פנים, לא מקרב שוחד. תדע שהכל לפי החשבון. ואל יבטיחך יצורך שהשור יכונס לך. זה מה שרוצה להזכיר. אל תחשוב שהמוות נגמרנו. יש אנשים שחושבים שבמוות נגמר הכל. אחרי הם מתאבדים, יש להם צרות בחיים או משהו כזה. פעם מישהו בא אל אחד הרבנים ואמר לו, יש לי כל כך הרבה צרות, אז אני אין טעם לחיים שאני רוצה להתאבד. אמר לו, אם היית גומר עם הכל, אני מבין אותך, אבל רק שם יתחילו הצרות.
אחד, אל תפסיק לך אצבע של השור לגמרי זמן. שעל כוחך אתה נוצר, זה נכון, אדם לא רוצה לבוא לעולם הזה, בגלל פוחד מהניסיונות שמי קשה. אמנם זה לטובתנו שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, צריכים לדעת לו, ברוך הוא לבין שבראנו לכל זה. אבל אדם לא מבין את זה, קשה לו להבין את זה, אז הוא לא הצלחה ואתה נוצר, כי גם הנשמה לא רוצה לרדת לעולם הזה בגלל הסכנות של העולם. לא היה עוד להיות בחיים כי יש לו אכזבות מעצמו, כל כוחה, אבל לא אומר הפוך, כל כוחה אתה מת. כשמגיע הרגע שצריך למות, אף אחד לא רוצה למות. אנחנו רואים הרבה אנשים שהחליטו להתאבד, תוך כדי כך הם נלחמים לחיות בסופו של דבר. הקדוש ברוך הוא נתן לתוכנו את התכונה שאנחנו לא רוצים למות. אנחנו צריכים לחיות בשביל לעשות רצון השם. על כל כך אחת העתיד ניתן דין לחשבון להתנבל על מלכה לא יכולים לקבל בו. אז בואו קצת נתנס טיפה בפרטים. מה הכוונה? כל עוד עיין ועד, שום דבר לא נסתר ממנו, אי אפשר לתת לשם. כתוב בדברי הימים, כי אין להשם אלוקינו עוולה משוא פנים וכשוחד. השאלה היא, מה זה שוחד אצל הקדוש ברוך הוא? מה אפשר להגיד שוחד? מה אנחנו אומרים? הקדוש ברוך הוא לא לוקח שוחד. אבל פרשו רבותינו, מה זה השוחד שאדם חושב לתת לקדוש ברוך הוא? ראינו שהחוטא לא יכפר על חטאיו במצוות שעשה, אלא יעניש על חטאיו. אבל בסוף יקבל שכר על המצוות, וגם מצווה הבאה בעבירה לא מתקבלת, כיוון שהקדוש ברוך הוא לא מקבל את השוחד של המצווה. הכל שלו, אי אפשר לתת לו שום דבר. הכל לפי חשבון, שום דבר לא נסתר. מי זה דין וחשבון? מה זה דין וחשבון? בעל דין אותו לדון, יש על כל דבר, ולא רק זה. אחרי המוות, בעיקר, שם זה עיקר הדברים שהחשבון שם. יודעים שאלה שחשבו לגמור את ההצהרות שלהם, התאבדו, אתם יודעים מה זה גוסט? באנגלית? אז זה כשלא רואים, אבל עושה בעיות? לא. מה זה? לא. דושה. אתה יודע מה זה דושה? בסט... זה נקרא גוסט באנגלית. איך אומרים את זה? יש אנשים... רוחות רפאים בעברית. בעברית זה רוחות רפאים. אנשים שהתאבדו... רואים אותם לפעמים כרצל בעולם הזה, הם אפילו לעולם הבא לא מגיעים, לגנם עוד לא מגיעים, הם מסתובבים פה בעולם. שתקועים באמצע. זה הכי גרוע. הם אנשים באנגליה, בארמונות הישנים, לפעמים אתה פוגש את הנשמות האלה. באנגליה זה ידוע, מפורסם, שהרבה פעמים רואים אנשים כאלה שהתאבדו, ומסתובבים. במקומות שהם התאבדו. זה דווקא התאבדו, דווקא. בעיקר. בעיקר. יש עוד סיבות למה הם תקועים? חוטאים גדולים גם. איך? חוטאים גדולים גם, שלא תראה לפי לעלות למעלה. בדרך כלל זה קורה אצל המתאבדים. הסיפורים שיש לנו, למשל יש סיפור כזה, שאדם ראה פתאום אדם כזה, ומשמה כזאת. נורא נבהל הכל, אבל... יום אחד פתח את האלון של המשפחה וראה את האדם הזה בתמונה. עכשיו מי זה? אמרו לו, זה אחד שהתאבד. ככה כמה פעמים קורה את ש... הם סובלים. זה הסבל הכי נורא. ואיך אפשר להוציא אותם ממקום הזה? אני לא יודע, תפילה. הם עוברים לפעמים על יד לאדם ומתפלל עליהם. מה שאני קראתי על ההופעות רוחות רפאים שעברו על פני הבני אדם, ואמרו להם תתפלל עליי. על כוחה אתה נוצר, הנשמה לא רוצה לרדת לעולם הזה, היא רוצה להישאר תחת כיסא הכבוד. למה? תחת כיסא הכבוד יותר טובה שיהיה בעולם הזה, גם החשש שאולי אם תיכשל לא תצליח לעבור את החיים בעולם הזה. על כוחה אתה נולד, לרדת, האדם גם לא רוצה לצאת מהבטן של האמא, למה יש לו שם
לומד תורה אצל המלאך, משמלת להיכנס את העולם הזה. ובפרט המצב, בתופעת החיים, לפעמים אדם מבקש למות כמו שאיוב רצה למות. אבל הקדוש ברוך הוא בונה את האדם, נתן לו תכונה שאדם אוהב את החיים מאוד. היצר הכי חזק של העולם זה החיים, יצר החיים. על כוח התעתיד ייתן דין וחשבון. יש מי שאומר, מעניין, יש מקובל שטוען שילד שבא לעולם בוכה. שבא לעולם מצוין? הוא בוכה. אתם יודעים שאם ילד לא בוכה זה דואגים מאוד לילד, נותנים לו אפילו מכות שיבכה. בדרך כלל ילד, זה סימן שהוא מתפקד. הוא קם לתחייה. זאת אומרת, הוא קודם היה חלק מהאימא. עכשיו הוא קם לתחייה בזכות עצמו, הבכי זה מסמל את זה. המקובלים רוצים להגיד חידוש גדול, מה הם אומרים? האדם שנולד ובוכה, למה? כי הוא הצטער על כך שבא לעולם הזה. הוא היה רוצה להישאר או תחת כיסא הכבוד או תחת בית המדרש של המלאך. אתם יודעים, כשאישה בהיריון עוברת לפנינו, יש מקום לבית המדרש הכי קדוש בעולם, מלאך מלמד תורה עכשיו. יש מקום לכבד אישה בהיריון יותר מכל אחד אחר, מלאך עומד עכשיו ומלמד תורה. אז באמת ההיגיון אומר שלא כדאי להיוולד. היה מחלוקת, בית שמאי ובית הלל, 3.5 שנים היה מחלוקת. בית שמאי ובית הלל. בית הלל אומרים נוח לאדם שיברא, ובית שמאי אומרים נוח לאדם שלא יברא. בית שמאי היו מצד הדין. הם ראו כמה צריך לדגדג בכל דבר, ואדם לא כל כך מצליח להגיע לשלמות. בתהילת שהיו יותר חסד. בסוף גם בתהילת הסכימו, אמרו ככה, אחרי שהתווכחו את השנתיים וחצי, אז כתוב, הסכימו כולם שנוח לאדם שלא ידעו, הרב משאיר, עכשיו שאני אמרה, אני חושב מעשה, ואני לא קורא לזה שאני אמרה. תהילות בשנה עצמת. אז שאלתי את הרב שלי, במשגר בכל תורה שהייתי צעיר, אז מה הלימוד ברשימה הזה? זאת אומרת, לא כתוב טוב לאדם שלא נברא, נוח לאדם, אדם חושב ככה, אבל באמת יותר טוב שנברא. הוא צודק, הוא דייק את הלשון של הגמרא. נוח לאדם שלא נברא, אבל לא כתוב טוב לאדם שלא נברא. ולכן, בתילה להשתכנע שבשכל יותר קל לבן אדם לקבל את השיטה האומרת שנוח לאדם שלא נברא. זה לא יכול להיות. רק הבן ישראל אומר, שאדם צריך בכל שנה, כביום הולדת שלו, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שנברא. אפילו אדם שהתייסר בחייו, כדאי לו להיברא, משום לנסות יזכה לחיו לא הבא. אמר סבא מקלם, כי כדאי לאדם להתייסר כל ימיו ולטפל בעולם הבא, רק אפילו שכר בשביל אמירת אמן איש ורב האחד. המגיד מדובנה הסביר יפה. על כוחך אתה נול החי, יבוא בן אדם ויגיד לקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה ממני? על כוחך אתה חי. אז למה אתה דן אותי? אתה הבאת אותי על כוחך, נולדתי על כוחי, אני חי, אני לא רציתי את כל זה, מה אתה רוצה ממני? נתן למשל יפה. היה אדם עשיר גדול, שהיה לו שני בנות, מאוד לא מוצלחות. אחד הייתה מקללת כל היום, והשנייה הייתה מכוערת, שאי אפשר היה לסכן עליה. מה עושים? בא השטחן וסידר שיתוף מצוין. למכוערת הוא נתן עיוור, למקללת, נתן חרש. איזה קרש. הגיע רופא גדול שהצליח לרפא את שניהם. נהיה החיים שלהם גיהנום. הוא רואה מה, הוא שומע את הקללות שלה והוא רואה את הקיום שלה. בא לרופא, אמרו לה, אנחנו לא מוכנים לשלם, עשית לנו חיים של גיהנום. אמר להם, טוב, אני אחזיר אתכם למה שהיה קודם. אני אעשה אותך עם זה, אמרת. אז אף אחד לא רצה, מה עכשיו תשלם. זה מה שאומר, על כוחך אתה מת, זה לתקן את על כוחך אתה חי. אדם לא יכול לבוא בטענות אל הקדוש ברוך הוא, למה בראת אותי, למה אתה לא רוצה להתאפס. אתה מכיר בסופו של דבר שעשיתי לך טובה גדולה, שזה היה גדול. ככה לומד, זה המשל של... להפרות המציאות. זה המשל של המגיד מדובנה, על הנושא הזה. טוב, אנחנו גמרנו את פרק רביעי, עכשיו בעזרת השם בשבוע הבא אנחנו נמשיך את
פרק ה-50 דיני דרך ברצה שם.